השיעור מוקדש לרפואת הילד הקטן יהודה יאיר בן יוסיפה בבית. לגבי ביקורם ומעשר שני, יש דבר מיוחד לעומת כל התורה, שהאדם לא רק עושה את המצווה, אלא אומר. במקרא ביקורים הוא אומר, וגם במעשר יש וידוי מעשר. היום וידוי מעשר. השאלה הכבדה על וידוי מעשר היא שאם אנחנו קוראים את הכל, אין וידוי. אנחנו יודעים מה זה וידוי. אדם עשה עבירה, הוא מתוודה. פרשת נשא, אדם והתוודו עוונם, הוא גנב, או הוא מתחרט, הוא מתוודה. מתוודה מה? מתוודה שהוא עשה דבר רע. אבל פה הוא לא אומר שהוא עשה דבר רע, הוא מתוודא שהוא עשה דבר טוב. כוחול מצוותיך אשר ציוויתני, לא עברתי ממצוותיך ולא שחלתי ולא אכלתי בעוני ממנו, ולא ביארתי מלחמה ותמך ולא נתתי ממנו למת, שמעתי בכל השם אלוהי, עשיתי ככל אשר ציוויתני. זה לא וידוי? תשובה. נכון. הוידוי הוא חובה גדולה מאוד את האדם. הרמב״ם אומר, כשיעשה תשובה, יתוודא. מחלוקת האחרונים, האם יש מצווה לעשות תשובה? או אין מצווה לעשות תשובה? אבל אם אתה רוצה לעשות תשובה, אתה צריך להתוודות. והוידויים הם ההצלה הגדולה של האדם. אם הוא עושה עבירות והוא מחפה על עצמו, הוא מחניף לעצמו, הוא מלטף את עצמו, הוא מכיל את עצמו, אז איך הוא יתקן? עבדה כל תקווה. ולכן אדם זקוק לוידויים רבים. כל בוקר וידוי, מנחה וידוי, ספרדים קראת שם על המיטה וידוי. גם בשבת אנשים שואלים, מותר לעשות תשובה בשבת? איזו שאלה. בוודאי, כמו השאלה בצהריים, האם צריך להאמין בשם בשירותים? אלא שאיזו שאלה, צריך לעשות תשובה בשבת? לא לומר, אשמנו, בגענו, גזלנו. אבל התוודות, לא בלשון שהחכמים תקנו, ודאי גם בשבת, גם ביום טוב. כל הזמן וידויים, וידויים. זה מה שמציל את האדם. למה כל הזמן? אולי פעם בשבוע, פעם בחודש. ואתה מצחצח שיניים פעם בשנה? פעם בחודש או כל יום? ואתה רוחץ ידיים כל יום?
למה לחוץ כל פעם? פעם בשבועיים, אז יש הרגשה שעשו משהו. לא נכון. צריך לחוץ ידיים כל הזמן. וצריך לחול, צריך לצייר שיניים כל הזמן. ואז אדם הוא נקי. לא להם, יהיו בגדיך נקיים. ושמן וראשך יחסר. אז הוידויים הם ההצלה הגדולה של האדם. וככל שאדם הוא צדיק, יותר הוא מתוודה, הוא מתוודה. מה שכתוב בסידור, ועוד פירוטים, כמו שכתוב בספר חוכמת חיי אדם, זה כולנו יודעים. אחרת הוא מתגאה, הוא מנופח מעצמו, הוא חושב שהוא שווה, הוא אבוד, הוא אבוד. יחד עם זה, אין דבר טוב שאין הקיצוניות מזיקתו. אומר הרב קוק, כל זה באין היה מעשר שני. אם אדם כל הזמן יתוודה, הוא יישבר. הוא יגיד, אני לא שווה כלום. ואם אני לא שווה כלום, אני מניח את הנשק. וגמרנו. אם אני לא שווה. כל הזמן אני אומר לעצמי שאני חוטא. וזה אמת. באמת אני חוטא. אבל זה שובר אותי. ולכן, מדי פעם, צריך וידוי לטוב. אני כן בסדר. אני כן עושה דברים טובים. כל הכבוד לי. אני שמח. אמר רבי, שמחה בונה מפסישך. אדם צריך שיהיה לו שני כיסים. כיס אחד בשביל נברא העולם, כיס שני, אנוכי עבר ואפר. אבל אם הוא רק יגיד, כל היום אנוכי עבר ואפר, בסוף הוא יהיה עבר ואפר. הוא צריך לומר לעצמו, ישר כוח. אמר רבי חיים ויטל לרבו האריזל, למה הרב מלמד אותי? אני מלא אבון. אם הרב יודע כמה אני מלא אבון, לא היה מלמד אותי. אמר לו, אני יודע בדיוק כמה אתה מלא אבון, אבל אני גם יודע גם איך אחרים מלא אבון, לכן הם מלמד אותך. ודע לך, בדור שלנו קשה לקיים מצוות. לפני 500 שנה. ואם היית בדור של התנאים, היית למעלה למעלה. ובדור שלנו, מעשה קטן שאתה עושה, זה כמו מעשה גדול גדול מאוד, בדורות של התנאים. אז אל תישבר. ובפרק אבות, אל תהיה רשע בפני עצמך. אם אני רשע בפני עצמי, אז אני מניח את הנשק. וזה עצת היצר הרע, שאומר לבן אדם, אתה לא שווה, אתה חוטא, אתה סמרטוט, אתה זבל, חבל שנולדת, חבל שאתה לא מת. בסדר, אז אני לא עושה כלום. לא נכון. אדם צריך להיות שמח. הגרא, מידת השמח בחלקו, זה גם בעבודת השם. אני עובד את השם, מה שאני יכול, שמח בחלקי. שמח בחלקי בממון, זה כולם יודעים. לא, גם עבודת השם, שמח בחלקי. זה גם לפעמים קוראים ליסוד הזה, ויגבה ליבו בדרכי השם.
אני עולה בדרגי השם, אני מרגיש גאווה. גאווה, אווירה חמורה. לא גאווה כזו. לא כלפי אחרים, כלפי עצמו. קושיה על דברי הרב קוק. אבל זה המחלה של הדור הזה. שאנשים צריכים שמהבוקר עד הערב ילטפו אותם, וישפכו אותם, ויחבקו אותם, וינשקו אותם, ויחניפו להם, ויגידו להם, אתה טוב, אתה טוב. ואם אתה אומר להם, הערה הכי קטנה, בגלל תמיד. מה שנקרא פינוק רגשי. אסור לומר לו. הדבר הכי הכי קטן של ביקורת. אז זה מייצר סמרטוטים וחלשים. אז זה מה שהיה אומר הרב קוק. לא, הפוך. כבר שכחת מה שהוא אמר. הוא אמר שצריך וידויים. כל יום וידויים. כל יום הרבה וידויים. ופעם בשנה וידוי חיובי. הרי לא כל יום עושים וידוי מעשר. לא כל יום שאני מפריש מעשר, אני אומר כל זה. פעם בשנה. 365, כפול 3 וידויים על עוונות, זה 1,000. ואחד מאלף וידוי. אני פחות טוב. זה פרופורציה. לא אמרנו לעשות את זה נון סטופ מהבוקר עד הערב. קצת. אז זה לא חייב להיות דווקא פעם בשנה. הבנו את העיקרון. מדי פעם, אדם אומר לעצמו, ידידי היקר, אני שלי, אני שבע רצון ממך, עושה לו כזה, צביטה מסובבת, המכונה ביידיש, הקניפנבק. הקניפנבק, צביטה מצוות. כן? לרמב״ם, לרמב״ם. נכון. פרדוקס. השאלה אם ברמב״ם חייבים לעשות תשובה, לא חייבים, זה פה חייבים. הבנו, מדי פעם, זה מה שצריך. אבל לא אמרנו כל היום מהבוקר עד הערב. אדם זה שמח את עצמו, עשיתי דברים טובים, וכל וכל. לכן באמת בתורה, אין וידוי. שבת, וידוי כשרות, וידוי ציצית, וידוי תפילין. מעשר שני פעם בשנה. אז אולי רק פעם בשנה. זה נקרא בניין אב, בלועזית אנלוגיה. אומר לך הדבר פעם אחת, מזה אתה מסיק. שאלה ב', למה דווקא על מעשר? למה לא על מצה? חמץ, לא אכלתי חמץ, יותר קשה. למה דווקא פה? כי מעשר, אגב מעשר זה הרבה, תרומה לכהן, מעשר ראשון ללוי, מעשר שני לאדם עצמו בירושלים, יש כמה סוגים של מעשר. מעשר עני, מעשר שני, מעשר לוי, תרומה, תרומת מעשר, הרבה. אומר הרב קוק, זה כולל כל מרחב חובתו האלוקית של האדם. להבין, עשי. מצוות ציבור,
מצוות יחיד. בין אדם למקום, בין אדם לחברו. אין סוג אחר. יחיד ציבור, בין השם לחברו, מצוות תעשה, מצוות לא תעשה. עכשיו, אכילת תבל, לפני שהפרשת, זה לא תעשה. הפרשה של תרומות ומעשרות, קריאת שם, עשה. מי צריך לעשות את זה? היחיד. יש לו שדה, מגדל, חובת יחיד. אבל למי זה הולך? חלק. לכהנים. או, מצוות ציבור. הציבור חייב להחזיק כהנים. שילמדו תורה, יורים משפטיך על יעקב, ותורתך לישראל, ישימו כתורה בפרם, אחרים משפטיך. כיסים של כהן, ישמרו דעת, ותורה יבקשו מביאו, כי מלך השם, צבאות. בין אדם לחברו, כהנים. והלוי. יזהר, פן תשכח את הלוי, אין לו חלק בנחלה. הוא צריך לאכול משהו. גם אני, גם הלוי, בין אדם לחברו. וגם בין אדם לשם, כי זה תבל, ומצווה בין אדם לשם, להפקיע מתבל. מצווה בין אדם לשם. וכן, יש בזה שישה צדדים. בכל הצדדים האלה אדם צריך לומר לעצמו מדי פעם יישר כוח, כל הכבוד שעשיתי את זה, זה לא גאווה, זה שמחה של מצווה, יהיה נחבה מלכות סוכה ולולב בסוף, והשמחה שאדם שמח שעושה מצווה, הסיפוק. הבנו. שאלה ג', למה וידוי מעשר הוא ביום אחרון של החג, פסח ומנחה? גם בימינו יש שנהגו לקרוא בתורה או בחומש, בלי ברכה, וידוי מעשר, זכר. למה? זריזים מקדימים. ביום הראשון של פסח. למה אתה סוחב, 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 מנחה בסוף? כי לא נעים לי לטבוח לעצמי על הכתף ולומר, אתה בסדר. צריך להיות ענב. ולא כל כך להשתבח. ולכן, אני לא רוצה. אני מתבייש. אחר כך. דבר שאני רואה, אני דוחה. טוב, לא, מנחה שלי של פסח, טוב, בסדר. זה לא כמו לפני הבחירות. או גם אחרי. יש לי בשורה בשבילכם. אני רציתי לפרוש מפוליטיקה ולכתוב זיכרונותיי על כל מה שתרמתי למולדת. אבל חברים אמרו לי, לא, אתה חייב להתייצב. אם לא אתה, אין מישהו אחר. ולכן, בלב כבד הסכמתי. ואני אומר לכם, בחרו עבורי. זו שעת הכרעה. אין חברות. יש האמת לעומת העם. אין חשבונות. יש טובת האומה. זה הזמן. תצביעו עבורי. יכולתי להיות טוב, אה?
אגב, מה שאמרתי עכשיו, זה מתאים לכל המפלגות. מי שמשלב יותר, אני אעשה. כך אדם מדבר לפני הבחירות, הוא לא מתבייש. לא באמת. זה לא שאול המלך. עשו, שאלו את העם, אתם רוצים אותו? כן. חיפשו אותו, לא מצאו אותו. התחבא בערימות הציוד. יודעים מה זה ערימות ציוד? תלמידים באים לפה יום ראשון, כל הפרוסדור, ויום פזים, צוברים תיקים. הוא התחבא מאחורי התיקים. או הגדוד בא על הכותל. ערימת תיקים. ושניים ששומרים, זה התחבא שם. שאול נחבא אל הכלים. אז אדם עושה להיות ענב וצנוע, ולא לומר כל הזמן לעצמו. כל הכבוד לי, כל הכבוד. ירגע, ירגע. ולכן דוחים לרגע אחר. ולכן תירצנו שלוש קושיות. כל זה רב קוק. קושיה ראשונה. זה לא וידוי על עבירות. אתה צודק. כמעט תמיד וידוי על עבירות. מדי פעם וידוי. כדי לחזק את האדם שלא יישבר. למה דווקא מצוות אלה? כי הן מאוד רחבות. יחיד, רבים, עשה, לא תעשה, בין השם ובין החברה. של הגימל, למה ברגע האחרון? כי אדם קשה. אם כן, במה מתחיל הוידוי? ככל מצוותך, עשיתי כל מצוותך אשר ציוויתני. נו פשיטה, אלא מה? לא כמצוותך אשר ציוויתני. מה זה העידן המודרני שאדם ממציא מצוות מהבוקר עד הערב? רש"י מביא בשם חז"ל, אם הקדים מעשר שני לראשון, אינו יכול להתוודות. קודם מעשר ראשון ללוי, אחר כך מעשר שני או אני. שני שני אני, שני שני אני, שמיטה. מה זה משנה? ראשון שני, שני ראשון. מה זה משנה? תשובה, אומר הרב, זה יסוד הסדר. ולא לדלג, לא להקדים דברים. ראויה היה בת שבע לדוד המלך מששת ימים ראשית, אבל אכלה פגע. כמו שיש ילד פג, היא הייתה טרם זמן, היא הייתה בת שש, קצת צעיר, נכון? חכי, חכי. זה משחק מילים, כי בת שבע זה סוג של תאינים במשנה. אכלה פגע. חכה. ואברהם אבינו התחתן עם הגר, והתוצאה שם ברחוב למטה. חכה. הזמן לא הגיע, הדור לא הגיע, אתה הפרט לא הגיע. אני הולך לשיעור קבלה. נרגע, נרגע. תלמד דברים רגילים. הורים יקרים, כן. בשורה טובה, כן. אני מתחתן, מזל טוב. מצווה גדולה להתחתן, כן. כל השרוי ולא אישה, שרוי ולא תורה, כן. ותורה זה חשוב, כן. שרוי ולא ברכה, כן. גמרת לדבר, כן.
אז תגמור שיעורי בית, אחרת אתה לא עולה לכיתה ד'. לא באמת. עוד לא, הגיע הזמן. ניסוי בוסר, רובם עולים על סרטון. ומחר אני עולה לרבי, אל תעלה לרבי. אחד אומר לי, אתה לא יודע מה זה להתפלל מנחה ברבי. אני גם לא יודע מה זה להתפלל מנחה לא ברבי. קודם אלמד להתפלל מנחה לא ברבי, כל הבעיות של עם ישראל פתרנו חוץ מהרבי. כולם שומרים שבת, כולם אוכלים כשר, כולם שומרים צניעות, כולם שומרים הכל. רק חסר לך הרבי. זה מה אתה מדלג? תעשה מה שאתה חייב, לאט לאט, מדרגות. אחרי מלחמת הסיאמים, תלמידים חזרו ממלחמה. לשיעור של הרב ציודה לתלמידים המבוגרים, רבנים וכו'. נו, אמר בענווה הרב ציודה, נו, מה לומדים? אמר רב חנן פורת, אולי ילכות בית הבחירה? תפס לו את היד. אמר לו, חנן, חנן, עוד הרבה יש ללמוד הלכות מלכים ומלחמותיהם. עוד לא גמרנו להקים מלכות ישראל. עוד לא גמרנו מלחמות ישראל. יש עוד כמה אויבים מסביב. לא, לא הרבה, רק 350 מיליון בלבד. יש עוד מלחמות. ועוד לא גמרנו להקים מלכות ישראל. אחר כך נקים את המקדש. לא לדלג נישואים, לא לדלג לימודים, לא לדלג הרבי. הכל לבד רגע, לפי הסדר. קודם מעשר ראשון, אחר כך מעשר שני. הרב קוק נותן דוגמה, לא דוגמה שאמרנו, דוגמה חסד. אתה אוהב לעשות חסד, יפה מאוד. למלא חובתו כלפי הבריות, יפה מאוד. קודם משפחה. תדאג להורים שלך, תעזור לאחיך ולאחותך ולידיך, חברי, דודיך, משפחה. יש לך חובה למשפחה. לפני כולם. זה מחלוקת הפוסקים. אם קדימת המשפחה בצדקה זה מדין עניך, עניירך, כי זה הסיירך, או שזה דין מיוחד. משפחה. אתה חייב. משפחה. גמרת לעזור לכל המשפחה. גמרת לעזור לאשתך. גמרת לעזור להורים שלך ולדודים שלך וכולו, אף אחד לא צריך כלום. אף אחד לא צריך כסף. אף אחד לא צריך עזרה. אף אחד לא צריך מישהו לדבר איתו ולשפוך ליבו. עזרת לכולם. כולם עכשיו פיקס, כמו שאומרים בעברית, פיקס, פרפקט. תעזור לעם ישראל. כי אנחנו אוהבים את עם ישראל, תעזור לכל עם ישראל. תעזור להם כלכלית, תעזור להם רוחנית, שכולם יהיו צדיקים, שכולם יהיה להם מה לאכול, שכל אחד יהיה לו בית, שכל אחד יהיה נשוי, כל אחד יהיה לו ילדים. תעזור לכל עם ישראל. בדקת. את כל עם ישראל. כולם מסודרים. 13 מיליון אנשים, יש רשימה במחשב. כולם מסודרים. אף אחד לא צריך כלום. כל אחד יש לו כל מה שהוא צריך. גם המובן החומרי, גם המובן הרוחני,
כולם יודעים את השם, מקטנם ועד גדולם, כולם בריאים, אז ידלק העיל פיסח, כל הפיסחים קיבלו טיפול רפואי מעולה, הם כבר לא פיסחים, ברוך השם, ואת ארון לשון אילם, כל האילמים סידרתי להם איזה ספיץ' תרפיה, איך אומרים בעברית? מה? איך? קלינאי תקשורת, ואת ארון לשון אילם, כולם בריאים, לא יהיה בך אביון, כולם יש להם כסף, בדקתי 13 מיליארד במחשב, אז אני עובר למין האנושי. אנחנו אוהבים את המין האנושי. אחרי שגמרתי עם עם ישראל, עוזר לכל המין האנושי. אני עוזר להם שיהיה להם פרנסה, שיהיו בריאים, שיהיו שמחים, שידעו את השם. ותמלא הארץ דעת את השם כמה מים לים מכסים. כל המין האנושי. ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. כולם אוכלים, כולם בריאים, כל הילדים טובים. בדקתי במחשב, 7 מיליארד אנשים, כולם מטופלים, כולם מאושרים. ברוך השם. אז אני עובר לבעלי חיים. בעלי חיים שסובלים, יצורים, שפילים, גם צריך לעזור להם. פרה ודוב תראנה, יחד ירבצו ילדיהם, ואריה כבקר יאכל תבן, וגם לא נאכל אותם. תן לחיות לחיות, חזון הצמחונות, שיהיה להם נעים בעלי חיים, וכולו, יאכלו מזון, לא ימותו, לא יאכלו אחד את השני, ודבר וגר זאב עם כבש, ודבר עם גדי ירבץ, בוודאי. אבל לפי הסדר, אתה עוזר לבעלי חיים, ויש בני האדם שסובלים, אתה לא מבין שאתה מושחת, ואתה עוזר לבני האדם, ובעם ישראל, עמך, יש אנשים סובלים, וזה תועבה, ואתה עוזר לכל עם ישראל, ולמשפחתך לא, תגיד, נפלת לגמרי על הראש? צריך לפי הסדר. לא, בדילוג, אבל תגיד, אני עושה במקביל. כן, במקביל. אדם לא יכול לעשות במקביל. אדם לא יכול לעשות את הכל. בקושי הוא יכול לעשות חלק. לא הולך עבודה לגמור. לכן קודם אתה צריך לעזור למשפחה. מה, אז אני לא הולך לעבוד? מדי אתה צריך לעבוד, זה לא קשור לנושא. אתה צריך לעבוד ולהתפרנס. אז מה, אני לא הולך לצבא, אבל אתה הולך לצבא. אבל ביכולות הפנויות שלך, קודם משפחה. אפילו רבי יוסי, אשתו מררה לו את החיים עד מוות, התגרש. אמרו לו, אין לה מה לאכול. כל חייה הוא סיפק לאוכל. אבל היא כבר לא משפחה. היא הייתה משפחה. אל תהיה כזה. אבל היא הציקה לך, אני יודע הכל, אל תעשה לי נאומים. היא הייתה משפחה, אני חייב לדאוג לה. כל חייה שלח לה מזון וכסף וכו'. זה משפחה. זה קשר טבעי. הקדוש ברוך הוא יכול לסדר שלא יהיה משפחה. הוא רצה שיהיה, וכמובן לפני המשפחה, אשתו. הוא עוזר לשכנים, ולא עוזר לאשתו. תגיד, אתה מטורף? אתה צריך להשפוז? אתה למה אתה לא עוזר?
מה אתה לא שוטף כלים? שוטף רצפה? שוטף תינוקות? אפשר עבודה שוטפת? תגיד, אתה לא נורמלי? למה אתה זו עוזר לאחרים? כי היא מצווה להפתע לך כמוך, והיא לא עורך. זה מזכיר דברי חז"ל. אישה אינה צרה באורחים. אינה צרה, היא מקנה באורחים. זה יפה. מקנה באורחים. מצווה גדולה. הכנסת אורחים. בבא מציע. אומר המהר"ל, אתה יודע למה היא מקנה באורחים? לא. כי בא אורח, שלום אורח, שב אורח, שרח לכבד אותך בכוס קפה, אורח, הנה תישן פה, זה בסדר, חסר לך משהו, וככה אתה מדבר עם אשתך? לא. אז נגיד שהיא אורחת, אוקיי? אתה מתנהג כלפי, יפה כלפי האורח, ולא אומר כלפי אשתך. אתה יודע מה? נגיד שאשתך היא אורחת. פעם קראתי על אדם אחד שהיה לו לב טוב. אה, ככה הרב הסביר למישהו שבא להתייעץ איתו. אספר לך מה שנודע לי מאדם. נפעמתי. יש לו לב טוב. יש אישה במצוקה גדולה. היא לבד. איך קוראים לזה? אמא חד-הורית עם 8 ילדים. והוא עוזר לה. כמה שיכול. הצניעו אותה כמובן הכל. נותן לה כסף. לוקח את הילדים לבית הכנסת. מלמד את הילדים. היא חלשה. הוא בא, שוטף כלים. הכל, כל זמנו הפנוי. הוא נותן לאישה הזאת. אמר הבן אדם, באמת צדיק. אני יכול לדעת מי זה או זה חסוי? כן, זה אתה. זה אתה. נכון? אשתך היא חד-הורית? יש לה 8 ילדים? ואתה מוסר נפשך בשביל אשתך? זה אתה. אני אשתך בראש. כי זה מתח אותו חצי שעה. אז קודם צריך אשתך וילדים שלך. מה זה פה? אדם אין לו זמן לילדים. יש כזה סרט ידוע, אמריקאי, דאדי, כן. עזוב אותי, אני אסוף. דאדי, כן. כמה אתה מרוויח לשעה? אתה לא יודע, כמה דאדי, אז לא, אתה רואה, אני אסוף בדל ועצה, כן. $100 לשעה, כן, דאדי. כן, כן, כן. $100 לשעה, כן. הוא בא. שופך את הקופה של הילד. יש פה $50. אני קונה ממך חצי שעה. אין לו זמן לילד. אז הוא משלם לו $50 כדי שייתן לו חצי שעה. אפשר למצוא את הסרט הזה. איזה עצוב הדבר הזה. זה סרט אמריקאי גוי, אבל יש לזה גם גרסה חרדית. כי האיש ולבוש, לבוש חרדי, והילד יש לו כיפה ופאות, ויש לו קופת צדקה, שכתוב צדקה, וזה... טוב, אז יש גרסה חרדי. צריך, אומר הרב קוק, לפי הסדר. כן, מי רצה לשאול שאלה? רוצה לשאול שאלה. אבל מה שזה, תלוי בהתקדמות בעצם, שתפסק העוני כאילו במשראל, כבר לא. אתה, מה שכתוב, קרב הארץ, זה ארץ ישראל. איפה אתה גר? אני גר בארץ. אני יודע שאתה לא גר על הירח, או כוכב מדי. אומרים, הארץ זה פה. זה הארץ. מה, יש עוד ארצות אחרות? זה לא, זה לא שלנו. אז, כי לא יחדו לביון בקרב הארץ, זה ארצי. אבל זה נכון, גם גויים רוצים שיחדל אביון, אבל קודם אני אהיה עירך.
נגמור פה, נעבור אליהם. אבל זה לא ייגמר. כי לא יחדל. שתמיד יהיו עניים. בסדר, יש מדרגות בעוני. בסדר, יש לו בית, יש לו זה. תראה, יש לי בית 18 חדרים, וזה צפוף לי. למה? כי כתוב בגמרא, עתידה אישה שתלד בו כל יום. אני אברך צעיר, התחתנתי לפני שנה, יש לי כבר 350 ילדים. אז אני שם בכל חדר 20. אז זה צפוף, אתה יכול משהו לעזור לי? כי זה כל יום אשתו יולדת. הרב קוק אומר, זה לא משל, זה כפשוטו. אז הוא אומר, אז איך נסתדר? אל תדאג, יהיו תנאים אחרים, נסתדר. אחרי 10 שנים, 3,500 ילדים. אתה נכנס הביתה, שקט, שקט, 3,500, אתה מפגרס נגד זה, מה זה לך? איך אפשר להתגבר על זה? והשתכה טלפה מטלפנת, הצילו! טוב, אומר הרב קוק, אל תדאג, הדבר יטופל בזמנו. טוב, כן. אנשים להספיקו להתפנות לצורך ציבור, אבל צריכים לפתור את כל הבעיות בבית, ואז כל הבעיות בשכונה, הבית זה חלק מהציבור. וגם השכונה זה חלק מהציבור. אז מה יהיה עם השכונה האחרת? אנשים משכונה אחרת. לא אלמן ישראל. אני לא אומר, פיקוח נווה, יש אחד אומר, אני מת, הצילו, אני תובע. גלו, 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 אני תודה. אתה אומר, אני מפריע פה, אני עוזר לאשתי, לשטוף כלים, אני מראה שם. בסדר, לא להגזים. כן? ראש ממשלה מה? אבל ראש ממשלה... זה עבודה שלו. מישהו אומר, למה? אומר לך, בוס, למה לא באת לעבודה? מי אתה ומה אתה? אני דואג לאשתי. אין בעיה, אתה מפוטר. מה? הוא צריך לעבוד. איך הוא יביא כסף לאשתו? מה? מה זה השם אחר? ראש ממשלה. אתה רוצה לומר שראש ממשלה? אין, לא נשאר לו זמן לאשתו. אני לא יודע. לא מכיר אישית ראש הממשלה. אולי יש לו זמן לאשתו. מניין לך? בית, יש כל כלל יוצא מן הכלל. לפעמים יש מסירות נפש. זה משהו אחר. קצין, הוא לא מגיע הביתה. קצין קרבי, כן. עשר מסירות נפש. זה משהו אחר. אז יש כל כלל, יש יוצאים מן הכלל. 3 ימים לפני מתן תורה, צריך פרישה. אחרי מתן תורה, שובו לאוהליכם. ואתה פה עמוד עמדי. אל תחזור לאשתך. אבל, אבל, אבל. הקדוש ברוך הוא יודע כל זה, הוא שמע את השיעור. זה יוצא מן הכלל. אז גם הקצין, מה, לא יהיו קצינים? מה נעשה? זה... אז הוא מוסר את הנפש. אשתו מסכימה שהוא ימסור את הנפש. גם אמרתי, כתבתי, שקצין שקוראים לו שבת מהבית לפעילות או משהו יכול לחזור. זה שנוי במחלוקת, בפוסקים, הרבה. אמרתי כן. יש אומרים לא, יש אומרים כן. אני אמרתי כן. אמרו רבנים, בוא נדבר יחד. ודאי, נדבר יחד. בא אחד אלוף משנה, אמר, תלמיד חכם אלוף משנה.
זאת אומרת, אני יכול להקשיב? לא לדבר, להקשיב. בבקשה. דיברנו. אמר אלוף משנה, אני יכול לדבר? בבקשה. תראו. לפני 4 שבועות, הייתי צריך לצאת להיות שבת בבית. וטוב, לקחתי את התיק שלך, טלפון, אתה נשאר, יש מתח בגזרה. טוב, אשתי היקרה, אני לא בא. שבוע אחר כך, אני נוסע, באמצע נסיעה, דרינק, תחזור. הסתבך שם, אשתי סליחה. שבת אחר כך, אני מגיע הביתה. יום השישי ויחו דרינג, תבוא מיד. באתי. אני מודיע לכם, שבת הבא זה הבר מצווה של הבן שלי. אם אני לא עם הבן שלי, אני עוזב את צהל. והתחיל לבכות. אלוף משנה התחיל לבכות. אמרו לי הרבנים, אתה צודק. אני לא ביקשתי ממנו לעשות את זה. אתה יודע מה אתה רוצה? אבל זה יוצא מן הכלל, זה מסירות נפש. אנחנו מדברים על המצב הרגיל של האומה. פעמים אדם מוסר נפשו. אנשים למדו בישיבות פעם, לא חזרו הביתה. זה לא כמו היום אברך בבוקר שלום ימימה, בערב, שלום ימימה, הילד, שלום פוצי, שלום מוצי, שלום קוצי, שלום לוצי, שלום בוצי, שלום רוצי, יש לה הרבה כבר. אז הוא נוסע, יום שישי הוא בבית, שבת הוא בבית, בין הזמנים הוא בבית, ועוד בין הזמנים ועוד לא. פעם זה לא היה כך. אדם נסע לישיבה, 6 שנים. אין טלפונים, אין פלאפונים, אין כלום. 6 שנים הוא לא ראה את אשתו. אומרים, התוספות וזה, אבל אסור. כל כך הרבה זמן להיעדר. אומרים, התוספות היא מסכימה. לא רק שהיא מסכימה, היא דוחפת אותו. 6 שנים. הלמדנים, 12 שנים. רבי עקיבא, 24 שנים. טוב, באמצע הוא בא לבקר, כידוע וחסר. זה מסירות נפש. למה יחזור כל יום הביתה? מאיפה יחזור הביתה? ילך ברגל שחודש כל יום שישי? לא, מה אתה רוצה? אחד חזר לכפר אחרי 6 שנים או 12 שנה. השתנו כל השבילים, הוא לא יודע איפה הוא גר. בא למעיין, בנות באו לשאוב מים, אז בנות אמרו, נוה, נו, תזיז את עצמך בתרחיני. הבת שלי. הוא לא פנה אליה, התרדה. אלא מרחוק, הלך הלך, הגיע הביתה. אחד הגיע הביתה, אשתו ראתה אותו, התעלפה, מתה, מרוב התרגשות. החכמים התפללו, כמה לתחילה. אמרו החכמים, זה לא פייר. חיכתה לו וזה, כמה לתחילה. אחד הגיע, אמר, אני לא עושה את אותה טעות. התיישב בבית המדרש, אמר, תודיעו לאשתי שאני פה, מישהו הולך בכיוון, כן, אני מגיע עוד שעה. טוב, יושב, לומד גמרא, יש בבית המדרש איזה צוציק. הרב, אפשר לשאול שאלות? כן. שואל שאלות, עונה. שואל שאלות, עונה. שואל שאלות. זה קרצית, הוא לא עוזר. שואל שאלות. הוא אומר, הילד הזה, הוא בערך בגיל של הילד שלי. אני לא הייתי בבית. הילד שלי ודאי מטפס על הרים, מקפץ על הגבעות. אם הייתי נשאר בבית, היה לי ילד כזה, נשבר לגמרי. טוב, עברה שעה, הולך. הוא קרצית. אפשר להמשיך, לשאול שאלות? כן, הולך איתו בדרך. הולך, הולך, מגיע הביתה, אומר לילד, טוב, אני צריך להיכנס הביתה.
אומרת לו אשתו, זה הבן שלך. אז זה, אי אפשר לתאר את מסירות הנפש. יש גם הסיפור עם על המערל. עשו לו שידור עם בחורה. עשירה מאוד. אחרי זה לא יכול ללמוד. ואמרו טוב, עוד שנה, שנתיים, מתחתנים. חזר לישיבה. וכל הרכוש של הורי הבחורה עלה באש. והם גרו בצריף רעוע בעוני. כתבה לו מכתב. אני מצטערת. אנחנו עניים. אני מבינה שבתנאים כאלה אתה לא יכול להתחתן איתי. אז אני משחרר אותך מההתחייבות, התנאים, עשו תנאים. שלח לה מכתב. אני מבין שבתנאים כאלה את לא יכולה להתחתן איתי. אני משחרר אותך. אבל אני מוכן לחכות לך. והיא אמרה, אני מוכנה לחכות לך. וחיכו. לא יודע למה חיכו, חיכו. והוא היה הכי זקן בישיבה. קראו לו רב לייב בוכר. בוכר הכוונה רווק. רב לייב הרווק. המהר"ל, הגאון רבי רב לייב. וגם עלה. הציעו לה שידוכים, הציעו לה שידוכים, הציעו לה שידוכים. היא לא רצתה. רק הגאון רב לייב. והיא הייתה מוכרת לחמניות בשוק. לפרנס משפחתה. יום אחד עבר פרש, דקר עם הרומח לחמניה ולקח. היא רצה אחריו, אמרה, תשלם. אני אשרה את הכסף. אמרה, אין לי כסף, זה לא מעניין אותי. אני מפרנס את ההורים שלי. הם זקנים, תשלם. אמר, טוב, טוב, יש לי יוקף רזרבי. שלקח מהאויב קרי, פלאץ', זרק את העוקב. טוב, מביא הבית העוקב. אמר רב הכבד זה. פתח מלא מטבעות זהב. עושר עצום. הגאון, ידידי רב לייב, אתה יכול לבוא. והתחתנו. נכון, סיפור יפה. עיין בספר שלי, למרות הכל, זה סיפור שנקרא אחכה לך. נרגש. שתעשו סרטים דתיים, דוסים. תעשו סרט על זה. אבל אסור לעשות סרט עם נשים. תיקחו ילד וזה. אז הוא יהיה אישה. לפני הרבה שנים אחד, צבי פישמן, הוא בא לדבר איתי, עוד לא נולדתם, זה 40 שנה. הוא אומר לי, אני עליתי לארץ, אני הייתי מגדולי הוליווד. הרווחתי מיליונים. עליתי לארץ, חזרתי בתשובה, מציעים לי לחזור לשם לעשות סרטים. אבל סרטים הם מנוכחים. אמרתי, תעשה סרטים נקיים. אין דבר כזה. אמרתי, יש דבר כזה. מה זה סרטים נקיים? אהבה בין איש לאשתו. לא כל מיני בגידות. הוא אומר לי, אף אחד לא יסתכל. אמרתי, כולם יסתכלו. התווכחתי איתו הרבה, ובסוף צדקתי, חוץ מדבר אחד, הוא לא עשה מה שאני אומר. הלך ללמוד, למד הרבה שנים. לפני כמה שנים הוא אומר, עשיתי סרט נקי. עשה סרטים על סיפורי רבי נחמן. אמנם זה באנגלית, אבל הכיתוב בעברית. אז סיפור אחד, מכירים, האינדיק. יודעים מה זה? הילד... לא, זה לא האינדיק. אז זה סיפור אחר. שכחתי איזה. יש איש ואישה, והאישה זה הבן שלו. הוא צעיר, אין לו זקן, שם כיסוי ראש, אז זה נראה אישה.
אפשר לעשות. למה דיברתי על כל זה? תעשה סרט על המערל, ואשתו של המערל, תיקח את האח הקטן שלך. פנים עדינות, נשיות, וזה. איזה מסירות נפש המערל. ואיזה מסירות נפש אשתו של המערל. אבל זה יוצא דופן. רבי יוחנן ואילפה, חברותה, לא היה מה לאכול. לא היה מה לאכול. כפשוטו. אמרו, טוב, נו נלך לחפש אוכל. נכתיב, לא יהיה בך. בך, אביון. הלכו, נשענו על קיר. פתאום רבי יוחנן שם המלאך. הוא עוזב את הישיבה בשביל הרבי הכסף. בוא, נפיל עליו את הקיר. אמר רבי יוחנן לאילפה, שמעת משהו? לא. כנראה זה מכוון אליי. אני חוזר לישיבה. הוא מה תאכל? אוכל קש. חזר לישיבה, נעשה מרן לכל ארץ ישראל, לכל תלמוד ירושלים. זה מסירות נפש. וגם בדורות הקודמים. זה לא היה מה לאכול. ישיבת מרכז הרב, בבניין הישן, חוב הרב קוק, לא היה אוכל. לא שלא היה הרבה, לא היה אוכל. אז מה אכלו? הלכו לבית התמחוי, התלמידים. בסוף אמרו, אנחנו לא יכולים. יש להם מרפקים ודוחפים. אחרי ישיבה עדינים. טוב, כל אחד יקבל כל בוקר ביצה ושתי פרוסות לחם. ישיבת מרכז הרב. לא דורות עולמים. פעם רבי שר זלמן מלצר קרא לרב אריה לוין. אמר לו, תגיד, כשלמדת אצלי בישיבה בסלוצק, אצל מי אכלת? בישיבה לא היה אוכל. בלבטים היו מזמינים לארוחה אחת. אמר, בסדר גמור. אצל מי אכלת? אצל אנשים, אצל מי? יום ראשון אצל רב ינקל, יום שני אצל רב יצוק, יום רביעי אצל רב פלובליש. ואצל מי יום שלישי? יום שישי זה היה היום הכי טוב שלי. לא אכלתי, אז הראש היה פנוי ללמוד. אומר, היה אצלי תלמיד בישיבה, ולא היה לי מה לאכול. אוי ואבוי, אומר, הרב, הרב, שאני מוכל, אני מוכל, אני מוכל. הלך הביתה, אחרי כמה ימים באה הרבנית, הרב אריה לוין. בא לי, הוא לא ישן, הוא לא אוכל את עצמו. אז הוא עוד פעם בא, אמר, אני מוכל, מוכל, מוכל. זה היה מסירות נפש גדולה מאוד. עכשיו, אדם נמצא בישיבה, כל היום אוכל, כשזה נגמר, עולה לרגל לחנות ביסקוויטים, והולך למחסן, לוקח עגבניות ותפוזים, וזה, ואוכלים, אוכלים. יום אחד הלכתי לניחום אבלים. אחד אומר, מה אתה עושה בחיים? אני לומד בישיבה. אבל כשאני למדתי בישיבה בקזבלנקה, לא היינו רעבים, היינו רעבים. אחר כך עברתי לישיבה גבוהה ברבת, אז היינו רעבים בגדול. ועכשיו שמעתי שיש ישיבות, אפשר לקבל כמה לחם שרוצים. גם אצלכם אפשר לקבל כמה שלחם שרוצים. אמרתי, כן, זה בערך. כמה לחם שרוצים. אז מה? זה חיים, זה מסירות נפש. אז אחד מוסר נפש על התורה, אחד מוסר נפש בצבא. היום אדם הוא לא מוסר נפש על התורה, כל מי שלומד בישיבה, אוכל משמין, אוכל משמין, אוכל משמין. מה, ויש לו מיטה, ויש לו מזרון, וחוזר הביתה כל יום, וכל יום. עוד נמוסר נפש, כי התוספות קשה, שובר את הראש, אבל מי שחייל, הוא באמת מוסר את הנפש.
פה מישהו בקבע עוד יותר, חברה לפעמים המפקד אומר, חבר'ה, אני צריך מתנדבים למשימה, אבל תדעו לכם, מי שהולך, הוא לא חוזר. יש מתנדבים, תמיד יש מתנדבים. פעם אמרתי, יש בצד יחידות שעוברות מאחורי קווי האויב. כדי לראות מה קורה, הוא מדווחים. אדם כזה, תוך רבע שעה תופסים אותו. הורגים אותו. אחד, השאיר בבית פתק, בארנק, שהיה כתוב אשתי וילדתי היקרה, אני לא מתחרט, אני אוהב אתכם. חילוני. סיפרתי את זה. אחד אומר, רבע שעה זה המון. אני בחיל חבלה, איך לא מזה? מה? הנדסה. הנדסה. אני מפרק מוקשים. כדי שהכוח יוכל לעבור. ברגע שמפרק את המוקש, כל האש עליי. יש לי 15 שניות לחיות. רבע שעה זה המון, המון. אני 15 שניות. אז זה מסירות נפש. זה מיוחד מסירות נפש. אנשים עלו לארץ, לא יודע מאיפה, מאירופה, האוניות טבעו עם האנשים. אנשים עלו לארץ מתימן, הלכו ברגל במדבר. הרבה מתו. סופת חול קוברת את כולם. הגמלים הם בנויים לסופת חול. הם קורים על הברכיים, יש להם קריות על הברכיים, שלא ישרוף. יש להם באף שערות. יכולים לנשום בתוך החול. אבל אדם הוא לא יכול, הוא לא גמל. מתו. ומחלות, ומחזה. נורא. זה מסירות נפש. זה מיוחד. אבל באופן כללי, ברוך השם, צריך לדאוג לפי הסדר. יש עוד הרבה מה לדבר על הנושא הזה, אבל למדנו נושא שני, שמירת הסדר במצוות. אל תדלג, אל תקפוץ, זה אם מדלגים, מחריבים את העולם. הכל בדרגה. טוב, והמשך הביאור הבידוי, מי שרוצה להסתכל לבד, ואין היה מעשר שני. עד כאן. לישיבה לשנים אחרי שהם קימו פרדת? כן, כן, איתן, לא?